זה בסדר. תשכיבו אותי על הבטן. תשלשלו לי את המכנסיים. תיקחו את הרצועה השחורה שתלויה על הקולב במסדרון. היכן שתלויים המעילים של כל המשפחה. והארנקים של אמא, ותצליפו עד שאצעק, עד שאבקה, לא להפסיק לפני כן. או אולי תכניסו אותי לרכבת, בדרך תאנסו אותי, אל תתנו לי לשתות או לאכול. תנו לי לגסוס לאט לאט בתוך החרה והשתן של עצמי, בתוך חלומות על בובות וריחה מתוק של אמא. אמא. זה בסדר. תשכיבו אותי על הבטן. תשלשלו לי את המכנסיים. תיקחו את הרצועה